המשך עניין הכנה ללימוד תורה מתוך נתיב התורה ג' דיבור המתחיל ועוד אנחנו דנים פה על תנאי כדי לזכות בתורה היא הריחוק מהגשמיות. או שאתה גשמי או שאתה רוחני. זה או ראש כזה או ראש כזה, או ליתר דיוק, או לב כזה או לב כזה. זה לא בגלל שזה מבזבז זמן. לא. כי יכול להיות בחור גאוני, והוא לומד בארבע שעות מה שלוקח לי 14 שעות. אז 10 שעות הוא מבלה. או רק 6 שעות הוא מבלה, אז הוא פי שניים ממני. גם זה בעיה. אבל זה לא הבעיה כאן. הבעיה כאן היא עקרונית, מהותית. איפה הראש שלו? אז מה? אסור להיות גשמי? ודאי שאפשר להיות גשמי. רמב״ם, שמונה פרקים פרק ד' נגד סגפנות. הקדוש ברוך הוא לא שונא את הגוף. צריך גם נשמה, גם גוף ושיווי משקל. אז הוא מודה שצריך להיות חצי גופני, חצי גשמי. לא. צריך להיות רוחני, והרוחני אומר לך להיות גשמי. כמה להיות גשמי? ובשבילו להיות גשמי, שאלה מי פה הבוס, הרוחני או הגשמי? או לא, אני אדם גשמי. אני גם עושה דברים רוחניים. כי זה נותן לי הנאה, שקט נפשי, ליל הסדר זה נעים, פורים זה מלבב, לא יודע מה. תחת המשפחה אז מציל ממחלות. אני גשמי. אני מסדר את הרוחני על פי הגשמי. זה הפילוסוף אפיקור רוס, שהוא נחשב כהגדרה ראשית לכופר. הוא אומר, העולם זה כדי להנות, אבל אל תאכל טונות, יהיה לך כאב בטן ומחלות. תאכל מעט, כי זה הנאה. אבל שב איתנו ונתפלסף בפילוסופיה. זה הנאה. צריך להיות נהנתן בצורה מושכלת. ואפשר גם להשתמש ברוחני כדי ליהנות. ואנחנו אומרים לא. אדם צריך להיות רוחני. אלא כמובן, אם אדם יהיה חולה, הוא ייפול. אומר הרמב״ם, בהלכות תשובה בסוף. למה יש בתורה יהודים גשמים? הם בתחתיכם, יורים על קוש, דגניך. כי אדם לא יכול לעבוד את השם אם הוא רעב או חולה. אותו דבר בפרק ד' של הלכות דעות. להיות בריא זה מדרכי עבודת השם. כי אפשר לעבוד את השם אם אתה חולה. אתה צריך להרגיש טוב. להרגיש טוב גופנית, להרגיש טוב נפשית.
הבנתי. אומנם הרבה יהודים הם לא זה ולא זה. הם חצי חצי. הוא חצי גופני, חצי חומרני, חצי רוחני. זה התיאוריה של אריסטו, שמובאת על ידי הרמב״ם. גם אידיאלים, גם הנאות. נהנתנות מתונה. אבל גם רוחניות מתונה. הרמוניה, דרך האמצע. אבל קודם אמרנו דרך האמצע זה הרמב״ם. נכון. גם הוא אומר דרך האמצע, גם הוא אומר דרך האמצע. אבל לא בגלל אותו נימוק. הנימוק של אריסטו זה בגלל ש... זה טוב וזה טוב, אז נעשה פשרה. הנימוק של הרמב״ם אומר לא. העיקר זה הרוחני. הגשמי, הבל הבלים. אבל מה שצריך, צריך. מה שלא צריך, הבלים. יוב, במורה נבוכים יש שני פרקים על יוב. הרבה צרות, נוראות, והוא יושב באפר. מה אכפת אם יושב באפר או על כיסא? אומר הרמב״ם, הוא תקוע בארציות, הוא יושב על האדמה וכו'. סוף מורה נבוכים, ניחמתי על אפר ואפר. אני מצטער, מתחרט, שהייתי בתוך האפר. עבר מהפכה. לכן נתפסתי להבלים. מה זה הבלים, אומר הרמב״ם? מה שהוא הפסיד. כסף, בריאות, ילדים. הבלים. אבל כסף זה חשוב. תלוי למה זה משרת. בריאות זה חשוב, תלוי, היטלר עדיף שיכולה. אבל ילדים זה חשוב. ואתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא יודע שילדים זה חשוב? הילדים זה לא רכוש שלך. זה לא כדי שתהנה, תעשה להם פוצי מוצי. אז אתה לא מבין מה זה ילדים, הם לא רכוש שלך, לא בובות שלך. אם הקדוש ברוך הוא מחליט, שהם צריכים לעלות למרומים, הם עולים למרומים. וזה טוב להם. אבל היא עצוב. ודאי תתאבל שנה. אבל בסופו של דבר תכניס לך בראש. זה לא רכוש שלך. והבן שלי הוא... אני, אם אני החמוד, כלפיו יותר נעים לי. כן, ידוע. חוסר שבטו, שונא בנו, אתה שונא אותו. אז אתה נותן לו לחיות בהפקרות, כי ככה הוא חבר טוב שלך. כי זה חיית מחמד. אם כן, אמרנו, הגשמי זה ראש אחר, צריך לסדר אותו על פי הרוחני. כל השאלה פה, מי הבוס? ולא שיפרה כי תירש גבירתה. מידבי דברי חזל, פסחים ממתת עמוד א', כל הנהנה מסודות הרשות, לסוף גולה. יש סודת מצווה, מהו מצווה, חתונה, ברית מילה, פדיון הבן, ויש סודת רשות. אוכל, אוכל, ארוחת צהריים היום. כל הנהנה בסוף גולה. מה?
מה, אסור לאכול ארוחת צהריים? כן, מותר לאכול. אומר הרמב״ם, ללכות דעות פרק ג'. אבל המטרה היא לא ההנאה. המטרה זה הבריאות. וגם המטרה זה לא הבריאות. זה הבריאות שיהיה כוח לעבוד את השם. אבל מי שאוכל למען ההנאה, ואז הוא אוכל בריא ולא בריא, אומר רמב״ם, הוא כלב וחמור. אלא צריך לאכול מה שבריא. אם אתה נהנה, נהנה, לא נהנה, לא נהנה. אבל פה, הוא נהנה מסעודת הרשות. הוא רודף אחר הנאות. זה מה שמעניין אותו, הנאות. אז הוא לא יכול להיות תלמיד חכם. הראש שלו בתוך הצלחת. כתוב, כל הנהנה מסעודת הרשות לסוף גולה. למה הוא גולה? אין לו דבקות אלוקית. תלמיד חכם זה לא ידען. תלמיד חכם זה כל האישיות שלו. כל האישיות שלו במקום אחר. אז נתחיל עכשיו להציק לעצמנו. לא להציק, אבל לאט לאט. בהדרגה, נשתחרר מן הגשמי. האוכל טעים, תאכל. הוא לא טעים, תאכל. אשתך מכינה אוכל טעים, תודה רבה אשתי זה טעים. מכינה אוכל לא טעים, תודה רבה אשתי זה טעים. אחת שאלה לא תפני שבוע, אם זה לא טעים, להגיד לה או להגיד שזה טעים? תגיד לה, זה טעים מאוד. אם את רוצה, יש לי רעיון שיהיה יותר טעים. זה טעים, לא טעים, כן, לא. חפץ חיים השתתף בסעודת מצווה. הביאו סיר עם איזה אוכל, חיבדו אותו ראשון, טעם, לקח את הסיר, משך אליו, גמר כל הסיר. מוזר מאוד, אז את המזרחם כזה, להוט אחרי אוכל, טוב, אולי יש לו, כמו שאומרים אצל החסידים, איזה עניין, עניין. מה קרה? המשרתת, במקום לשפוך שמן, היא שפכה נפט. עכשיו יגרשו את היתומה הזאת. לכן הוא גמר את הכל. נכון. אני חושב שהשמן שהערבים מוכרים, הם שמים בפנים נפט או דברים כאלה. לא לדאוג, זה עדיין קשר. אין לו דבקות. יש לו דבקות בצלחת. אין לו. רבינו הרב ציודה, הוא אכל כל יום אותו דבר. כל ארוחה. כל יום. שנים על גבי שנים. לחם, ביצה, זיתים. אמר המנהל של הישיבה, המכונה רב שמעון, איך לא נמאס לו, איך לא נמאס לו. היה בגלות הרבה שליחויות של אבא שלו. מי יודע איפה כשר לא כשר. אכל רק לחם ודבש. דבש זה כשר. ואם יש דברים לא כשרים, רואים איזה... כנף של איזה דבורה. רק זה, לא אכפת לו. שבת, ישב מולו תלמיד, שהיה רם פה בישיב הרבה הרבה שנים, הרב אליהו מלי, קיבל הר. אכל שליש הר, רבע הר. לא יכול יותר. אומר הרב ציודה, אתה לא גומר? אומר, אני כבר לא רעב. וכי מי אוכל בשבת בגלל שהוא רעב? טוב, זה מדרגת הרב ציודה, אתה לא חייב. מדרגה חומרה כזאת. פה הבעיה שהוא, אומר המהר"ל, רודף אחר הנאות. הוא להוט אחריהם. אז אין לו דבקות.
אז הוא גולה במדרש. לא גלו עשרת השבטים רק בשביל היין. מה, בגלל ששותים יין עושים לגלות? לא, זה הראש שלו. ליהנות מהיין. שותה יין עוד יותר, יין עוד יותר, יין עוד יותר. אמרנו. גלו. עוד לימדו שם. כל תלמיד חכם המרבה סודתו בכל מקום, לסוף מחריב את ביתו. הוא מאלמן את אשתו. הוא מייתן את גוזליו. ותלמודו משתכח ממנו, ומחלוקות רבות באות עליו, ודבריו אינם נשמעים, ומחלל שם שמיים, ושם רבו, וגורם שם, רע לו, ולבן בנו עד סוף כל הדורות. כל הקטסטרופות האלה, בגלל שהוא מרבה סעודתו בכל מקום. ודאי צריך לאכול ארוחת צהריים, ארוחת ערב, ארוחת, אבל לא, לא, לא כל מקום הוא מה אוכל. זה מחלה מודרנית. ישיבת מנהלים, אוכל. ישיבה, זה, אוכל, אוכל, אוכל. כל הזמן אוכל, אוכל. עכשיו זה לא ארוחה. עזוב אוכל. והוא מרבה סעודתו בכל מקום. היו צדיקים, לעולם לא אכלו סעודת הרשות אצל מישהו אחר. לא בגלל הכשרות, בגלל עיקרון. רבי פנחס בן יאיר הגיע אצל רבי יהודה הנשיא, הזמין אותו לאכול. לא. זה כשר. לא. הוא לא אוכל סעודת הרשות אצל מישהו אחר. אוכלים יביא אוכל מן הבית, וגמרנו. אבל אני נוסע, אני אוכל. אין לך שקית לשים סנדוויץ'? נו באמת. לא מדבר, שאתה בא לבקר, עושה לדוד שלך, בסדר, בסדר. עושה לו חסד שאתה אוכל. ידודה הכינה את זה 4 ימים, בסדר. אבל הוא מרבה סעודתו בכל מקום. הוא גרגרן. ביידיש פרסר. הוא פרסר. זה זולל. זולל. רואים? הבחור זולל וסובה. חבית. ועבירות אחרות. אומר רבי אברהם בן עזרא, זה מפתח לכל עבירות. לקוד במזון. ספר שערי תשובה. והיצר הרע הוא תוקף פה, באוכל. כי חייבים לאכול. יש דברים אחרים, אתה לא חייבים. אתה לא חייב להסתובב עם בנות. אל תסתובב בכלל. תתחתן, מזל טוב. אבל לאכול אני חייב. כן, אבל אל תגזים. הרב קוק אומר, זה אחד מהטעמים של הקורבנות. אני מכין, אוכל טעים, צלוי, מבושל, על המזבח. איזה משבר. ביידיש משבר. משבר זה הרבה יותר חמור ממשבר. כל דבר שאומרים בהטייה אשכנזית לא נכונה, זה תוספת יוקר, כמובן. לימוד זה דבר גדול, אבל לימוד. יש פוסקים. אבל להם יש פוסקים. וכן הלאה. מי שמדבר עברית במבטא אשכנזי, כי כך הוא נולד, לא צריך ללעוג. אבל לא צריך לחשוב שזה מעלה לדבר בעברית משובשת. הרב קפר פוסק, מי שמדבר עברית משובשת, חייב כללה, הקאה ומריטת שערות. כי כתוב, חציו מדבר אשדודית, עליית עזרא ונחמיה,
ואקם ואקללם ואמרתם בסרותם. אמנם אפשר לחשוב, לא, היו נשואים עם נשים גויות, על זה, נכון, זה הפשט נראה, אבל התרגום לערבית של רבי זדיה גאון, שגם על זה, לכן כדאי ללכת עם שיער קצר, שלא ימרתו. הוא אומר מי? אומר הרב קפר, מי שמדבר שפה זרה, לא מדבר שהוא לא יודע עברית, מדבר שפה זרה, הוא מדבר עברית משובשת, הוא חייב כללה, הקאה מילא, אבל מריטת שיער זה כבר עובר כל גבול. אם כן, הוא במשבר, אוכל טעים, נשרף על המזבח. טוב, אז שוב ראינו, התלמיד החכם הזה, שמרבה סעודתו בכל מקום, אוכל פה, אוכל שם, אוכל שם, אוכל פה. כל הזדמנות, זולל, סובב. הוא גורם הרבה צרות. א', מחריב ביתו. ביתו, כלומר, מקום מעלתו. כי תלמיד חכם, ביתו ומקומו, הוא עם העליונים. הוא כבר לא עם העליונים. הוא מחריב ביתו. הוא מחריב מדרגתו שאשר הוא דבק בעליונים. עוד פעם, לימוד תורה. זה לא רק ידענות. זה דבקות בשם. אמנם זה מחלוקת. למה לומדים תורה? שיטה א' של רבי אליהו דיוידס בספר ראשית חוכמה, כדי לדעת מה לעשות בחיים. לא המדרש עיקר, אלא המעשה. שיטת המהר"ל, לומדים תורה בשביל דבקות בשם. כמובן גם לקיים, אבל קודם דבקות בשם. שיטת הגר"א, לומדים תורה בשביל התורה. כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא שיהיה תורה. זה רצונו שיהיו מעשים טובים, זה רצונו שיהיה דביקות, ורצונו שיהיה תורה. זה שיטת הגאון מווילנה, זה שיטת רבי חיים מוולוז'ין, זה שיטת הרב קוק בספר אורות התורה פרק ב', לומדים תורה בשביל התורה. אבל ודאי, כל שלושה מודים שיש כל שלושה, לומדים תורה בשביל התורה. אבל מובן מאליו שהתורה הזאת מביאה אותך למעשים. אם לא, זה לא תורה. זה סתם ידענות. וברור שהתורה מביאה לדבקות בשם. אם לא, שוב, זה לא מה שנקרא לימוד תורה. לא שאתה לומד תורה ואתה מפסיד משהו. לא, זה לא מה שנקרא לימוד תורה. אלא מה זה אמרנו? ידע. הלאה, מה עוד קורה לו? הוא מאלמן את אשתו. כלומר, הוא מחריב ביתו ממש. קודם אמרנו ביתו, מדרגתו. לא, הוא מאלמן את אשתו, ומייתם את גוזליו. אני לא מבין. אז עכשיו כל אדם שאוכל הרבה, זה יהיה עונש כזה חרוי, חריף, שהוא ימות. לא כל אדם תלמיד חכם. צריכים תלמידי חכמים. אז שוב, הרמב״ם לא אומר שתלמיד חכם צריך להיות סגפן. במורה דובחים יש כיוון יותר סגפני. אבל זה ילך עידים. אבל יש לתורה לא. יודעים, מחלוקת בגמרא. תענית י' א'. נזיר נקרא חוטא, נזיר נקרא קדוש. חוטא כי הוא ציר את הגוף. משנה תורה
נזיר נקרא חוטא, מורה נבוכים, נזיר נקרא קדוש. סתירה ברמב״ם, אנחנו אוהבים סתירות ברמב״ם. אין סתירה. זה לכל אדם, גם לתלמיד חכם, זה ליחידים. מורה נבוכים אומר, אנשים שאוכלים ומחליפים חוויות על האוכל. הצ'ולנט הזה, איזה טעים. גברת פוזנייסקי, איך עשית את השטרודל הזה? גברת ברגר, זה שטרודל הזה, זה, זה, זה. אומר הרמב״ם, מי שמסוחר על דברים כאלה, דומה לבני אדם שיושבים בבית שימוש קבוצתי ומחליפים חוויות איך הם עושים צורכם. יש לך שלשול? אני חצי שלשול. אני דווקא אוהב שלשול. ודאי שצריך ללכת לשירותים, אבל זה לא נושא לדבר. הילד אומר באמצע, ילד קטן בן ארבע, אמא, אני הולך לשירותים. כשאני לא הולך, כועסים עליי. אתה בסדר, תלך, אבל אל תכריז. למה זה יותר גרוע? כי אדם חייב ללכת לשירותים. אסור להתאפק, איסור. אבל הוא לא חייב, הוא יכול להתאפק, לאכול, וזה... זה לא נושא לדיבורים. אז זה לא, אבל זה יחידים. אבל תלמיד חכם, גמרנו, הוא מיועד להיות תלמיד חכם. במקום להיות תלמיד חכם הוא לקוד בחומריות. אז גמרנו, אז הוא מיותר. אין לך זכות קיום. שלום. לך לעולם העליון, שם תקבל טיפול, הדרכה, תיקון, וזהו. מה עוד קורה לו? ותלמודו משתקח, נו בוודאי. השכל שלו הולך. כי זה סותר. אמור לי מה יש לך בראש, אגיד לך איפה אתה. או ליתר דיוק, אמור לי איפה הרצון שלך. אמר אבל שם טוב. איפה שנמצא רצונו של אדם, שם הוא. והוא לא יכול להיות בשני מקומות בבת אחת. אמנם אפשר ללמוד שני דברים בבת אחת. זה נכון. אבל אנחנו מדברים פה על דביקות. לכן, הבן האדם הזה, תלמודו משתקח. ומחלוקות רבות באות על ה... כי יש מחלוקות באופן טבעי בין האנשים. למה? אתה לוקח את מקומי ואתה דורך על היבלות שלי וזה שלי. טוב. אבל באמת לא צריך להיות מחלוקות. למה? אין לך דבר שלא מקום. אין לך אדם שאין לו שעה. אם כל אחד הוא במקום שלו המדויק, אין סיבה שיהיו מחלוקות. יש מחלוקות בגלל שהוא חודר אצל השני. לא, זה, הוא חודר. הוא נכנס לדברים לא לו. הוא נכנס לעולם של הנאות. וזה לא מה שמצפים ממנו, אחר כתוב, דבריו אינם נשמעים. פעם בצבא, מילואימניק אחד, שמן, שמן, עם כיפה, גרוש, שאוכל כל היום. נהנה, אוכל, מטייל, ולא יודע מה הוא עושה. סופר לייט. הוא אמר לי, אתה רואה את הרב הזה שם? רב כזה ליברלי. אני לא סובל אותו. מה זה הוא לא סובל אותו? אבל ככה הוא מתנהג. לי מותר. אבל הוא לא, אבל הוא מצפה מהרב דברים אחרים. אם
הרב הוא כזה מתיר את הכל, אני לא צריך אותו. אני עושה את זה לבד. אבל אני צריך תמרור. זה מותר, זה אסור. אחר כך אני אחליט אם זה מותר, אסור. אבל אם הכל מותר, אז זה אני הולך לאיבוד. מה עוד? ודבריו אינם נשמעים. תודה לכם. לא מקשיבים לו, לא עושים את דבריו. פעם, אמרו, הרב ציודה, רבנו, ישב בתענית. אמרה הרבנית, ביתי אחותו, מה עשיתם לו? שום דבר. הלכו התלמידים, שאלו, למה הרב יושב בתענית? כתוב, מי שיש בו ירד שמיים, דבריו נשמעים. אני ביקשתי, הרבה פעמים, שילמדו כל יום, בין רבע לאחת, לאחת ורבע, חפץ חיים, שמירת הלשון, ולא עושים. דבריי לא נשמעים. סימן שאין לי ירד שמיים. אז אני אסר לעשות תשובה, אז אני צם. אמרו, טוב, טוב, הרב, נלמד, נלמד. הרב ציודה גם מסביר, דבריו אינם נשמעים אפילו לעצמו. הוא לומד דברים, והוא לא מקיים. אפילו לעצמו. וגם פה, דבריו אינם נשמעים. אין מפניו חרדת קודש. דבר אחרון, אחרי מה שקראנו, כבר אף אחד פה לא יאכל כלום. מחלל שם שמיים ושם רבו וגורם שם רע לו ולבן בנו עד סוף כל הדורות. הוא גורם לחילול השם. ושם רבו. אומרים, אם התלמיד הוא כזה, ודאי זה מה שהרב מלמד. אלופינו מסובלים. שלא יצא ממנו תלמיד רע. כמו שגחזי, לדאבוננו, יצא מאלישע הנביא וכו'. אם כן, זה חילול השם. שכך הוא מתנהג. וגורם שם רע, לו ולבניו עד סוף כל הדורות. כלומר, הנזק שלו הוא לא נזק נקודתי. הוא נזק מתמשך. עכשיו, חילול השם. לא פירטנו את החילול השם. יש ארבע שיטות מה חילול השם. אביי אומר, אביי אומר, קרי לברמי חם תנורה, מחמם תנורים. כל הזמן הוא מדליק את התנור, שלא יהיה אוכל קר. כל הזמן הוא אוכל, כל הזמן יושב לו מול התנור, ומחמם. זהו. הוא לא תמיד חכם, הוא מחמם תנורים. כלומר, אדם שפל. רב אמר, בר מחגה, בר מרקד בקובי. ובן שרוקד, בין לא זוכר מה זה קובי. זה כנראה מקום ריקודים. הוא רקדן. הוא מבלה. אז יש מקום על בר, נגיד. הוא מבלה בברים.
אמנם הוא לא מבלה בברים, הוא מבלה לאכול. אבל זה אותו דבר. עסוק בדברי שחוק ועיתול. אז זה שטויות, בזה הוא עסוק. רב פאפה אמר, מלחך פינחי. מלחך את הסירים. כלומר, הוא כל כך כל כך להוט אחרי האוכל, אם נשאר קצת, הוא מלקק בלשון. זה מה שאומרים עליו. כלומר, הוא לא רק הדבר הראשון שהוא שפל, לא הדבר השני שהוא מתבזה בשטויות, אלא הוא תאוותן, הוא תאוותן. מלחך. כמובן לא לבזבז אוכל. כמובן לגמור מה שיש בצלחת. ספר החינוך אומר, בל תשחית, אפילו גרגיר אחד חרדל. בסדר, אבל לא ללחך. דבר רביעי, רב שמעיה אמר, בר מח רבה. הוא רובץ. שוכב ורובץ. הוא כמו בהמה. בהמה, ישנה בכל מקום. כלומר, הוא לגמרי מתבהם. סיכום. ובין הדברים האלו, כי כל אלו דברים שייכים לתלמיד חכם הרודף אחר תאוות הגופניות. בזה סיימנו את שתי ההכנות הראשיות. הענווה, שחרור מן העני, בית המתינות, שחרור מן הגופניות. אחר כך יש לו פרק ד', פעם הבאה, שיש לו עוד 10 הכנות. אחר כך פרק ה', דרכי לימוד תורה, פרק ו, לימוד בחברותה, זין, לימוד תורה לשמה, פרק ח, ללמד תורה לאחרים, ת, מדרגת תלמיד חכם, י, מלמד תינוקות, י, כבוד תלמיד חכם, י, ב, מבזה תלמיד חכם, י, ג, מחלוקת על תלמיד חכם, י, ד, חוכמה שלנו ולימודי חול, ת, ו, וכולו וכולו וכולו. 18 פרקים. פרק הבא, עוד 10 הכנות שהן פחות חשובות, לכן כולם בפרק אחד. 1. לימוד בלילה, 2. לימוד מתוך דוחק, 3. לימוד לא לפרקים, 4. לימוד בין אני בן עשיר, 5. מלאכתו הרי, 6. לא לקבל מתנות, 7. להיבדל מן החברה, 8. לשום עצמו כאבן, 9. ללמוד בפה, 10. לדקדק בלשונו. עד כאן היום, ברוך השם.